בין זוועות שעברו יהודי אירופה לבין מה שעברו הפלסטינים במלחמת השחרור. תנועת אם תרצו החליטה לא לשתוק ולערוך מיצג מחאה מול המכון. כתבתנו רינת ספיבק, שם. שלום אברי, אנחנו כאן מחוץ למכון ון ליר שבירושלים. הערב נערך כאן ערב יום לכבוד השקת ספר ששמו השואה והנכבה, זיכרון, זהות ושותפות ערבית ויהודית. למעשה הספר הזה מאגד לתוכו מאמרים של חוקרים יהודים וערבים כאחד שמציעים דרכים כיצד לזכור את השואה ואת הנכבה. לטענתם לא מכיוון שמדובר בשני אירועים זהים, אלא מכיוון שמדובר בשני אירועים טראומטיים, מכונני זהות לאומית, כך על פי מה שכתוב בכריכת הספר. מהרגע היוודע על דבר הוצאת הספר, הדבר הזה עורר סערה רבה וזעם של ניצולי שואה רבים. תנועת אם תרצו החליטה לכתוב מכתב בשבועות האחרונים למכון ון ליר על מנת למנוע ממהם להוציא את הספר הזה לאור. מבחינתם מדובר בזילות של ניצולי שואה ושל השואה עצמה, ועל כן הם הגיעו הנה על מנת לערוך מעין מיצג מחאה שכזה. אנחנו שוחחנו קודם לכן עם ניצול שואה על תחושותיו, עם מנכ"ל עמותת אם תרצו, וגם ביקשנו את תגובתם של מכון ון ליר. בואו נשמע את כולם. אני קראתי לפני שבועיים את ה... שיחד מצרפים את השואה עם הנכבה, נורא הזדעזעתי. אמרתי בליבי, אנשי השמאל יש להם כאילו פנטזיות, קשה לעכל אותם. אם מישהו מאילו השמאלנים האלו היו מגיעים לאושוויץ בקיץ 44, והיו רואים את זה, מה קורה שם, אז בוודאי אני חושב שלא היו מעיזים לבוא פה ולדבר על הנכבה. מה שאנחנו רואים פה זה זילות השואה, זה פגיעה בזיכרון הקורבנות, אז אנחנו לא יכולים לעבור על דבר כזה בשתיקה. השתיקה פה היא רועמת. אז אחד באמת לעשות משהו לא קולני כדי לכבד את זיכרון השואה וקורבנותיה, ומצד שני לא לשתוק. לספר קוראים הנכבה והשואה, אז לבוא ולומר שאין השוואה זה מגוחך, זה מביך, זה מעליב את כל קורבנות השואה וחברת החברה הישראלית, זאת בושה, זה זילות השואה, זה ניסיון אחד פתטי לגרום לאזרחי ישראל להאמין שאנחנו ביצענו שואה בערבים. זה שקר גמור ואנחנו חייבים להילחם בתופעה הזאת.